הזמן להרים להם עוד פעם! ארץ הוא אח יקר, יקר מפז, עוד מימי התיכון היפים, ובימים של הביסטרו, הוא התחיל לעבוד שבוע אחריי עם הנוטו לביסטרו, לראיה, תראו את כל התמונות באהבה. אנחנו פה בחתונה, חתונה של פרץ, אחלה פרץ, פרץ שהמציא את המושג, תורידו את שבע לפני שבע, פרץ שתמיד לקח על עצמו הכל לפני משמרת, ובתוך המשמרת תמיד רצה לברוח. זה הסיפור האמיתי, זה בעצם הסיפור האמיתי. מה אתה אומר? אני ברקורד? כן. בנדיג, אני רציתי, אתה יודע, התחלתי את הסרטון ואמרתי שפרץ המציא את המושג הזה לרדת בושה. הוא תמיד היה גיבור גדול לפני משמרות. כן. ובזמן המשמרת הוא היה הראשון שתמיד רצה לחתור. שרוצה לרדת מוקדם. מה יש לך להגיד? אני מקווה שבר לא ייפצע כשהוא ישבור את הקוס, כי אנחנו צריכים אותו בכדורסל. זהו, איך הוא בכדורסל? אנחנו פעם לא שמעתי על הביצון שלו. לא רע. הוא היה בכיתת כדורסל. שחקן טוב. כן? צוען. טוב, נראה את זה לרחבת הריקודים. כן, בוא נראה, אם יהיה כדור אבל. אחלה פרץ! אחלה פרץ! עוד לא נשאר. חבוד. ועשו חיל באפרתה, אמן ואמן. אמן. בר פרץ היה חלק מצוות לגאנץ', צוות של מלצרים בתולים וחרוצים שזכו ביומיים אירוח באלה, בגולדסטאר ברנג'ה, יומיים שהם שתו והיה להם את התשתית הכי טובה אי פעם להתחיל עם בחורות, אבל הם לא עשו את זה. למה? הם היו בתולים. ג'רמי התחתן לא מזמן, בר פרץ התחתן עכשיו. אז בהחלט, מזל טוב לגל ולבר. עברו הרבה שנים מאז אותו סרטון באלעד, ובלי ספק אנחנו כבר לא בתולים! סולינקה לא בתול! תודה, אמא. ביי.